חוקים, יש לו את הרעיון הזה של לפרש את החוק בצורה הטוב ביותר האפשרית. חשבתי שחלק מהדברים ביסוד הכנס זה האם לפרש אותו בצורה הרע ביותר האפשרית ואז להתנגד לו, או הטוב ביותר האפשרית, ואני חושבת שבתוך כנס כזה, מטבע הדברים אתה חושב על הטוב, ובין הדיכוטומיות שהצגת, אז היינו בין הרגע המכונן למשקף, היינו רוצים לדבר על מה הוא מכונן, ואולי לייצר את זה כקהילה פרשנית, בין ההצהרתי להקורתי, ואולי באמת להיות יותר בהצהרתי, ולשאול מה המשמעות ההצהרתית, ואיך אפשר לתקן אולי חלק מהדברים, אפשר לומר המעליבים שיש בחוק, או ההתייחסות למיעוט, והשאלה איך המדינה מתייחסת לה, היבטים הדמוקרטיים ומחזקת אותם, בין הפורמליזם להקשריות, אני חושבת שברור שאנחנו יותר בקוטב של הקשריות ככל שאנחנו במסגרת אקדמית ובין כבלים וחירות, כמובן שהיינו רוצים לראות יותר חירות, אני רק רוצה באמת להבחין את נקודת המבט של המשפטן, לדעתי שופט, כשהוא נמצא עם טקסט כזה, הוא צריך בסוף לראות אותו באור הטוב ביותר האפשרי וקשה לו מאוד לחיות את ה... אני חושבת סתירה ממש אם הוא חושב שהמסגרת היא כזאת, שאי אפשר איתה לפתח את העקרונות של המשפט, וזה חשוב גם לקהילה המשפטית ולקהילה שצופה בשופט. פוליטיקאי, אקדמאי, אדם שעומד מחוץ למעגל, ואני חושבת שיש כאלה שנמצאים כאן שבהחלט יהיו בעמדה הזאת, יכול בהחלט לבוא עם העמדה של השחקן החיצוני, כמו שדבורקין קורא לו, אבל באיזשהו מקום להיות בתוך המשפט זה לשאול את השאלה, האם אנחנו יכולים להיות בנקודת המבט הפנימית בשביל באמת יצירה כזו שהוא יהיה רגע מכונה שינסה להכיל את המורכבות, להרחיב את המנעד. זה לא פשוט, אני מניחה שזה ימשיך בפאנל, אבל אני חושבת שזה היה מאוד מעורר מחשבה באמת. החוק המיוחד הזה שחלק מהשאלה שלו זה האם אפשר לפרש אותו באופן חיובי והאם אפשר לראות אותו כבסיס לדיאלוג. הפאנלים בהמשך והניסיון של היום הזה הוא בסופו של דבר להגיד כן, עם כל הסכנות, אנחנו לא רוצים לראות את זה כנקודת צומת שבה אנחנו מדרברים לתהום, אלא באמת כנקודה שבה אנחנו מנצלים אותה כדי להתכנס ביחד ולחשוב בניסוח הקיים ובתיקונים הצפויים או באיזושהי התייחסות שלוקחת את החוק כרגע מכונן, אנחנו מכניסים יותר דעות ואנחנו מנסים באמת ליצור חוק שהוא מכיל יותר. ומכאן באמת, ומתוך הניסיון להבין את נקודות המבט של הקבוצות השונות שמושפעות מהחוק, אנחנו נעבור להרצאה הבאה של דוקטור נטע ברק קורן ודוקטור נועם גדרון מהאוניברסיטה העברית, שכתבו אותו עם פרופסור יובל פלדמן חברנו מאוניברסיטת בר אילן, ומי שתציג את המאמר זה דוקטור נטע ברק קורן, והיא תדבר על חוק הלאום ויחסים בין ערבים ויהודים בישראל, נתונים תצפיתיים וניסויים, וזה יהיה ההיבט האמפירי של הדבר. בבקשה.